מה קורה חברים? זה דניאל. היום אנחנו נדבר על איך להיכנס נכון לפרונט סקווט ולבצע אותו בצורה נכונה. אנחנו בעצם רוצים להתקרב למוט, אנחנו רוצים שמוט תהיה בגובה כתפיים. אני רוצה לבצע שתי דברים במקביל כשאני נכנס. אחד, זה כתפיים סגורות קדימה, זאת אומרת אני רוצה לעזור לכתפיים להתקרב אל המוט, שיהיה מספיק מקום, כי המוט צריך לשבת כמו מדף על הכתף. כבר נסביר את העניין של המדף. אוקיי? וסנטר אחורה, אני ממש מייצר ראש אחורה, סנטר מאחורה וייצר כמו סנטר כפול. נכנס, מניח טוב טוב על החלק העליון של הכתף, מביא את האצבעות, קצות האצבעות ממש לעטוף את המוט, ממש חצי עטיפה, לא עטיפה מלאה, חצי עטיפה, רק כדי להבטיח שהמוט לא ייפול קדימה, לא יתגלגל. מרפקים תמיד כמה שיותר למעלה. מכאן כתפיים דוחפות מוט, הכל יושב כמו שצריך, מרווח הרוחב של סקווט כמובן, קולע אוויר, דוחף מכפות הרגליים, משאיר את הגב ענך לאורך הירידה והעלייה. מאוד מאוד חשוב, כי העומס ירצה להוריד לנו את הגב מטה. תמיד מרפקים למעלה, כל פעם לחדד את זה, לסיים את הסט, להחזיר את המוט. וזה הכל. אם יש שאלות, תכתבו לי ואני אענה לכם.